זה לא חוזר, זה יהיה מבחינת הקשר של תפילין של ראש. שכמובן יש בזה אור גדול גם בתפילין של ראש. נסכם בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י' ד' עמודים 1000 תו קוף פי ת' קוף צדיק שהוא מספר 49, נקודה ראשונה. כאשר זעיר אנפין מקבל את המוחין שלו מהעליון, מקבל אותם דרך לבושי המוחין הנקראים נהי, שבהם מלובשים המוחין שלו הנקראים חוכמה, בינה ודעת. כאשר בתחתית היסוד ישנה גם את המלכות. נקודה הבאה. מלכות זו... נמצאת המלכות. הזיווג שעושה זעיר אנפין הוא מתחלק לשניים. זיווג שלו עצמו וזיווג עם הנקבה שיוצאת מחוץ עליו, שיהיה בהמשך. נקודה הבאה. בזיווג שלו עצמו ישנם גם בית זיווגים של צד הזכר שבו וצד הנקבה שבו. נקודה הבאה. זיווג של צד הזכר שלו שיוצא לבחינת המקיפים דפנים הם תפילין של ראש מבחינת דעת הזכר. וזיווג הבית שלו הוא מצד הנקבה שהדעת שלה אינה עולה לראש ואין בה מוחין אלא רק בחינת אור חוזר שהוא אור של התמסרות והוא תפילין מצד והוא קשר של תפילין שבאחורי הראש. נקודה הבאה. אנו רואים סימן לכך שאין את בחינת המוחין של הדעת בקשר של תפילין בכך שאין שם פרשיות אלא רק בחינת מלכות שהיא בחינת האור והיא בחינת לאה. אני רואה סימן לכך שאין בחינת המוחין של קשר. אין בחינת מוחין, לא המוחין. אין בחינת מוחין בקשר בלי של. אין מוחין בקשר של תפילין, ועל כן אין שם פרשיות ש... הם סימן למוחין. נקודה הבאה. על פי הערה של רבי חיים ויטל, הם רק מקיפים דלה. עד כאן היום, תודה רבה.